יש דבר אחד בכל אירוע משפחתי שאבא שלי היה תמיד אומר, מה זה אביה? אם זה לא בשביל, if I wouldn't be here, none of you would be here. So he did it again. Okay. אני כתבתי את זה באנגלית, אני אנסה להגיד את זה כמה מילים בעברית. לפני כמה שנים, אחרי ערבית, בליל הסדר, אני והבן שלי אביאל ואבא שלי הלכנו בדרך הביתה. ואז אבא שלי אמר לי, היום, באותו יום, זה היה 69 שנים מהשחרור שלו מברגן-בלזן. אוקיי? אז למחרת סיפרתי את זה לגבאי של בית כנסת, וכמובן הוא נתן לו עלייה לתורה, אבל הגבאי לפני שהוא נתן לו את העלייה, הוא הסביר למה הוא מקבל את העלייה. ופתאום כל הבית כנסת פרץ בריקודים, בשיר, ואחר כך הוא חוזר למקום שלו בבית כנסת, והיה מישהו שלא הכיר אותו, שאל אותו, מה זה? זה יום הולדת שלך היום? אז אבא שלי חושב ככה, הוא אומר, למעשה, בעצם כן, זה יום הולדת שלי היום. השואה. אבא שלי ראה את הכל. כמו שראינו בסרט, המלחמה התחילה ב1 לספטמבר 1939. בתוך 8 ימים, הנאצים, יימח שמם וזכרם, הגיעו לכפר שלו. והוא היה כל המלחמה מתחת השליטה של הנאצים עד 15 באפריל 1945. אבא שלי היה היהודי הכי גאה שהכרתי בחיים שלי. הוא לימד אותנו איך לבנות ואיך לבנות מחדש אם לא מצליחים. ותמיד, כמו שאתם יודעים ומכירים, עם חיוך ושיר בפה. לפני כמה שנים אבא שלי הלך לפולין יחד עם אח שלי אדי, כמה מהילדים שלו, וגם עם הבת והבן שלי, שירה ואביאל. הסיבה היה שזה היה 68 שנים אז, מאז החיסול של רימנוב, הכפר שלו איפה שהוא גר, אוקיי? פה אני מצליח תמונה שצולם בברגן-בלזן. סליחה, בבלז'יץ, זה בעצם קבר חברים, קבר אחים של כחצי מיליון אנשים שמאחור פה. זה הקבר שלהם, וזה איפה כשעשו את ה-liquidation של רימנוב, לקחו את רוב מהיהודים מהכפר שלו בדיוק לפה. ההורים שהביאו את זה? ההורים וגם אחות שלו, ואולי לא בטוח אפילו האח שלו. עכשיו, באותו ביקור בפולין, אני זוכר שאני לא הייתי שם, אבל היה וידאו שאח שלי אדי צילם אותו. בכל מקום שהוא היה מרים את היד שלו ואומר לאף אחד במיוחד ולכולם שלא היו מוכנים לשמוע מה הוא אמר? We won. I won. לכולם. אז אנחנו ידענו איפה הספר? זה חייב להיות את השם של הספר שהוא כתב על החיים שלו.
עכשיו אחינום ביקש ממני לספר קצת על הספר ועל התמונה הזאת. יש ביטוי באנגלית, לא בטוח אם אומרים את זה בעברית, a picture is worth 1,000 words. אומרים את זה בעברית? כן, תמונה שלה של האלף. אוקיי. So, בשביל להכיר את האבא שלי בקיצור, להבין את התמונה הזאת. זה ליד בית כנסת. זה בדיוק, אני בדיוק ככה. אז מה קרה? זה היה, אם אני לא טועה, 70 שנה בדיוק של השחרור שלו מברגן-בלזן, וזה היה במקרה יום השואה בארץ ישראל, פה בישראל. זה היה ביום והשעה. אוקיי, נכון. אז מה קרה? אז אשתי ג'ואן הוסף אותי מהעבודה, ואמרנו ביחד, בואו נבקר, זה יום השואה, בואו נבקר את האבא. הלכנו לדירה שלו, הוא לא היה. איפה עוד יכול להיות? בבית כנסת. עכשיו, פה הוא בנה את המעמד בשביל, וגם את הדגל. מה שקרה, שנה לפני כן, הוא בנה ותלה דגל, ותוך יום הורידו את זה. אז אבא שלי לא היה מוכן לזה. ליל שבת, ליל שישי, הוא קם באמצע הבית כנסת והוא אמר, מגן דוד שהייתי ילד זה היה גנאי. עכשיו פה בארץ ישראל זה יהיה גנאי. בשנה הבאה הוא הבטיח, הוא אמר בבית כנסת, אני אבנה את זה יותר גבוה, יותר חזק, ואף אחד לא ירים את זה. וככה זה היה. וכשהלכנו לשם, אז ג'וואן צילם אותו, ופה עם הגאווה שלו. הגאווה שלו. I won. אחד מהניצחונות האישי של אבא שלי, זה היה, כמו שראינו בסרט, in the early 50s, אבא שלי היה בארצות הברית, new immigrants, פתאום הוא מקבל צו גיוס להתגייס לצבא האמריקאי. אז באיזשהו שלב, לאן שלחו אותו? היה בתקופה של קוריאה, של המלחמה בקוריאה, לא שלחו אותו לקוריאה, שלחו אותו לגרמניה. הוא היה עם הנשק בתוך גרמניה. זה היה ויקטורי אישי בשבילו. מדהים. מעשה אבות סימן לבנים. בפרשת לך לך אנחנו קוראים לך לך מארצך אל ארץ אשר אראך. כשאבא שלי התקרב לגיל 80, הוא אמר, שמעת אותו דבר באוזן שלו, לך לך מארצך לארץ ישראל. הוא בא לארץ ישראל לבד, בלי אמא שלי, זיכרונה לברכה, תקופה לפני כן, קצת לפני כן, היא הלכה לעולמה. ועכשיו הוא תמיד הדגיש ההבדל שעומד, עושה כל ההבדלים, זה שעכשיו, ברוך השם, יש לנו מדינה ויש לנו צבא. אבא שלי, שהוא ראה כמה שהעם היהודי היה בלי מגן, defenseless, והיה ההרס של כמעט כל היהודים באירופה, תמיד היה גאה בצבא שלנו. ושבו בנו לגבולם. היהודים נרצחו באירופה, והרבה בעולם הנוצרי, לא כולם אבל הרבה, אמרו שזה בגלל שאנחנו לא קיבלנו את המשיח שלהם להיות את המשיח שלנו. וזה פשוט העונש. גירשתם מארץ ישראל לפני 2000 שנה, וזה העונש שלכם. הרב קוק מלמד אותנו שהקידוש השם, ה-ultimate קידוש השם, גם באופן אישי וגם באופן כללי,
זה שאנחנו גרים פה בארץ ישראל כיהודים, יהודים גאים, וחיים של תורה. אני מדבר בשביל עצמי וגם בשביל האחים שלי ונכדים שלי שעלו, רק אם ההשפעה שלו השפיעה עלינו להיות פה ולחיות פה. אני חושב שבהרבה רמות הניצחון של אבא שלי זה לא רק ניצחון שלו, זה ניצחון כמו שכולנו עכשיו מרגישים של כלל ישראל, של כל כלל ישראל. סיפור של מצרים שקרה לפני 3,400 שנה, כמו שאנחנו אומרים בליל הסדר, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו. מה שהיה נכון לפני כל כך הרבה שנים במצרים, זה לא פחות נכון פה בארץ ישראל, מלחמת השחרור ב-67, 73, וכולנו מרגישים את זה היום, מהשביעי לאוקטובר. זה באמת היה ניצחון של אבא שלי לראות the rebirth of Jewish nationhood. וגם הוא היה לו חלק בזה. הניצחון שלו זה, כמו שאמרתי, חלק כולנו מחלקים את זה איתנו. כל אחד מאיתנו שיושבים פה, הרב לפני כן אמר מי עלה. לכל כך הרבה אנשים, כל אחד פה. אנחנו החלטנו לחיות בארץ ולהישאר בארץ, וכמו שהיה כל כך הרבה צדיקים ש-paved the way for... סללו את הדרך בשבילנו, גם אנחנו מחליטים לבנות ולהישאר פה בארץ, אנחנו לסלול את הדרך. בשביל האחרים שיבואו בעתיד. ושיהיה גאולה שלמה במהרה בימינו. אמן.